מה? מאיפה באת? מי שלח את זה? לא ראית? ראיתי. ראית את הדף? כן. קראת אותה? חשבתי שאתה צוחק. ממי? תהיה לא רביצים למטר קוניום. קיום פרן. איזה קטע, מסתכל. שום אותה? אני מתקדם. מה אתה עושה? לא חייבת להגיד כן, אבל כדאי. תגיד זה כבר. לא ככה. זה כן? מה אתה עושה? מתעלם, מה זה מדבר פה? לא מתעלם. תשמע להשאיר משהו לאוכל. מאמי? את נסי. רגע, זה משהו. חרא. שלא רוצה למדוד? אין אתה דבר תדע? תזית היד שלך. לא, אתה תוכל. כן, זה תהיה מקופר. קח, תחזיק את הוידאו. אני אומר? זה לא מחסים לך? רגע, נועה? לא יודע. תעמדי. It's so beautiful. אבל תראי את הפרצוף יפה שלך. עידן, שכחת לצאת משהו. זוכר שאמרתי שהיא יפה כל כך כמו פרחים ביום קיצי? פה בחוץ. אבל הפעם יש סיבה לא קצרה. Hello, I'm the flowers. עידן? אולי תקריא לנו מה הוא כתב לך, שנוכל לתעד את זה. איך נגמר המבחן היום? אני חושב שאתה הצלחת בגדול במבחן אמיתי. בואי, צלמי עם ה... בואי תקריא לנו, ונוכל לתעד את זה יפה ככה. כן. תקריא לנו, זה... קודם כל נראה לכל העולם. עידן הקים לאתר, שבו הוא אומר את המילים הכי חשובות. תעלי את זה למעלה. מה? מה הוא בדיוק אומר לה? בלה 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 בלה, תנסי. כן, הכל אני. נועה, בואי, אפשר לעשות טור for the price of one. את לא מכירה לנו? לא. אתה רוצה להקריא את זה בצורה... לא. לא נורא כתוב. לא חושב שתראה. מקום? היינו בסדר, בסדר, ממשיך. תראי לנו? בגלל שאת כל דברים גדולים אתה לא לעשות בספרד שלי. רגע, איזה עוד דברים קרו? יותר הזויה? זה יצא לפועל. מה הייתה?
דן לא שיתף איתנו פעולה. דן משתף פעולה. המטרה הייתה באחת מהישיבות לבון, במצגת, נותנים סלייד. בוא נגיד, אם היינו יודעים שהישיבה שאת הולכת אליה עכשיו, אם היינו יודעים ממנה מראש, זה היה קורה שם. לא, זה לא מוסגר שם. נכון? לא מתכננים את זה, נראה לי ביחד. יאללה, תעצור את זה. אתה יכול